טוב, רציתי לעשות איזה סרטון הסבר, אבל אין לי כוח לכתוב, ואז אמרתי, אני לכתוב, יאללה, בסדר, לא משנה. בקיצור, ואז אמרתי, אני אצלם, ואז אני לא סובלת לצלם את עצמי, אני ממש לא יודעת, רוצה לצלם את הגרוע בעולם, עכשיו הסתכלתי על המצלמה, לא משנה, אני יכולה גם לעשות ככה. אז לפחות יש איזה... למה אין פוקוס? לא משנה, לא צריך פוקוס. איך נהיה פוקוס? לא משנה. מה רציתי להגיד? במקום לעשות סרטון הסבר, אז אני מצלמת. במקום לכתוב הסבר. כן. לקחתי קצת שמן. בקיצור, נעשה סרטון חדש. טוב, לא משנה, מותר לקחת שמן. שמן זה חוקי. יש לי... זה בריא. ופיתוי שבכל מקרה, אז ככה. סרטון ההסבר. ככה. אז זהו, מה שקרה זה שבהתחלה העליתי את... שלחה לי חברה, ליאת שי, שתחיה, המאממת. ראיתי סרטון של הבן שלך באומן. אמרתי לה, מה, באמת לא ראיתי, שלחי לי, שלחה לי. ואז העליתי אותו. ואז אמרתי, טוב, מה, גם נועם שרף, ומה, כולם שלחו לי שיתוף לנתן, ואמרתי, מה, נועם הוא גם מחפש שיתוף. כלומר, מחפש שיתוף, ברור, בן 26, ומעוניין להתחתן, כאילו, הגיוני, לא? ואז הייתי סרטון של נועם, ואחר כך אמרתי מה, סרטון של נתן, סרטון של נועם, וגם ישראל שלי, מהמם חמוד, מה איתו. אז הייתי סרטון של ישראל, ואז מטרת נשים וזה, אז הייתי סרטון של אסתר. עכשיו נשארה שרה. עכשיו שרה היא מהממת מדי, כאילו יש בעיה איתה. כלומר, אין איתה בעיה, אבל זה בעיה לחשוף אותה ככה לעיני... בכלל, עד עכשיו לא הייתי סרטים של ילדים. עכשיו אמרתי, כאילו, יאללה, כבר גדולים, וכאילו, בוא נרגע. אז זהו. רוב הסיכויים שאני אמחוק את הסרטון הזה ולא אעלה את זה, אבל מצד שני, יש סיכוי גדול שגם אני כן אעלה את זה. נראה מחר. כי לא אין לי כוח להקליט חדש ולהסביר חדש. אז זהו, אז נראה לי על סרטון שלי ושרה כזה ואז זהו. אנשים שאלו אותי פשוט מה, לא מבינים מי זה הילדים האלה, זה ילדים שלי. ילדים שלי, והסדר הוא בגלל מה שהסברתי עכשיו. יש פה אוטובוס. שאני תמיד שם אותי ליד האוטובוס הזה, רחמנות, כי יודע שלמי יש כוח. ויש לי פה עוד הרבה דברים ליד הבית, אבל זה סוד. כל פעם אני כותבת בפייסבוק, אני יכולה לגלות לך ואז אני צריך להרוג אותך או אותך. תמיד חוסם לי את זה הפייסבוק, כאילו להרוג אותך וזה וזה, זה ברוטלי, זה אלימות, זה אכזריות, אז הוא חוסם. כי אנחנו בעולם כזה בין. אז בכל מקרה רוצה להגיד שאני יכולה לגלות לכם מה יש פה בשמאל, אבל אז אני צריך להרוג אתכם, וחבל. חבל, באמת חבל. למי יש כוח להרוג, ואתם בטח רוצים לחיות כנראה. אז זהו, זה היה סרטון הסבר על הסרטונים. פשוט הייתי אמורה לכתוב את זה ולא היה לי כוח, אז הקלטתי. קצתי זמן להקליט עם השמן. טוב, אז live long and prosper. May the force be with you. יהיו שלום ותודה על